תודה שחזרתם אלינו. הפעם תרצה לבדוק את ההשפעה שיש לגובה מים על מהירות יציאה של מים במכל. איך נעשה את זה, אתם שואלים? שאלה מעולה. ניקח 3 בקבוקים, נחתוך אותם, בכל בקבוק ננקב חור בשטח חתך שונה. נמלא כל בקבוק בשני נפחים של מים, ונמדוד את כמות המים שמתרוקנת בפרק זמן מסוים. בואו. קצת רקע תאורטי. בהרצאה למדנו על פיתוח משוואת ריינולדס לשימור מסה. בסופו של דבר, אחרי פיתוחים אלגבריים מגיעים לביטוי הבא. T שווה 2 חלקי A קטן כפול שורש 2G כפול שורש H0 פחות שורש HF. A גדול, שטח החתך של המכל, A קטן, שטח החתך של החור, H0, הגובה ההתחלתי של הנוזל, HF, הגובה הסופי של הנוזל, ו-G, תאוצת הכובד. ואלו התוצאות שלנו. כמו שאתם רואים, הגענו ממש קרוב לתוצאה שיצאה בפועל. בעזרת כלים של עיבוד תמונה, אספנו את הנתונים של גובה המים בכל בקבוק לפי הזמן. כעת ניתן להשוות לתוצאה ממשוואת ברנולי, שנותנת לנו להגיע לביטוי הבא. לאחר שמצאנו את הביטוי למהירות, בנינו גרף שמראה את מהירות יציאת המים כתלות בגובה. ניתן לראות שהמשוואה שיצאה לנו בגרף זהה לזאת שהיינו מצפים לקבל. בחישוב זמן העיכון של בקבוק מספר 2 ראינו שהייתה סטייה של כ4 שניות בין החישוב לזמן שמדדנו במציאות, וכנראה נובע מאי דיוק במדידת גודל החור. למרות הנחות נוספות שעשינו, כמו חישוב כלי המדידה כגליל, התוצאות המעשיות שקיבלנו במהלך הניסוי תואמות לתוצאות התיאוריות שקיבלנו מהחישובים באופן די מדויק.